אם זה לא סופי. קבלו! שירן! הצגה מאולתרת לחלוטין, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עומדים לעשות. אז אני צריכה מכם שמות להצגה שאף פעם לא הייתה ואף פעם לא תהיה שוב. הטבת העבודה. הנסיך השחור הרצחני. טרמפולין על העתיד. אהבה חשמלית. את העבודה נראה לי? ספיידר וומן. הפעמון שלא צלצל. אין ברירה. הטבעת העבודה. הפעמון שלא צלצל. רוצה הפעמון שלא צלצל? הפעמון שלא צלצל. אני נורא רציתי להכין לך איזשהו כזה ארוחה ראשונה כזה בכל זאת לא כל פעם אנחנו חוגגים 4 חודשים ויומיים בתאריך עברי. נכון, זה ממש יצא בדיוק ביום הזה תשעה באב. הכי רומנטי. המפסקת. וואי, וגם, כן, בדיוק, של הסוף. כן. בדיוק, איך יצא לי? מעולה, ממש נהדר. מעולה. אבל צריך גם לבשל את זה, לא? זה קצת חי. כמובן, אני לא יודע כלום, זה חביתה, זה הדבר היחידי שאבא לימד אותי בכלא. בגלל זה... ושם הכרנו, בהתכתבות. כן. כן. כתבנו בצורה ציורית. אני זוכר שהייתי קורא את זה בתא, את המכתבים שלך. זוכרת איך זה היה? לא היית שם, אבל עדיין. קובי שלי, אני לא לובשת כלום, ואני רק רוצה אותך כרגע איתי. אתה יכול לדמיין את זה? מבעד לתא, אתה... כיבוי אורות עכשיו, כיבוי אורות, לסגור. תודה רבה. אוי, זה פשוט ביער בנפשי, זה פשוט עשה לי את זה לגמרי, ואני ידעתי שביום שאני יוצא, ככה אני רוצה להיות. לא, אני גם זוכרת שדיברתי עם אחותי והתלבטתי עם... מה עם יוספה באמת? אז היא בסדר. היא מאוד תמכה, אהבתי את זה מאוד. נכון. גם המכתבים שלה. כתבנו אותם ביחד. כן, זה מה שממש העביר לי, זה הצמרמורות בימים של הריתוק. לגמרי. בכל מקרה... הארוחה, אני מאוד מתרגשת, וגם זה שמחר אנחנו נפגוש את השותף שלך לתא שמשתחרר. אני כל כך חיכיתי לו, תקשיבי. וואי, כמה זמן הוא כבר שם? רומן? רומן היה... אני זוכר את הכתבה בוויינט, בערך 18 שנה, אני רוצה את זה, המון בגצים. כן, הוא חפש או בסוף. אני לא זוכר, אבל מחר הוא משתחרר, ואת יודעת איך הולך הטקס הזה בכלא. יש כזה, הכומר מגיע, יש כזה דינג, 1, 2, 3, משתחררים, וצריך להכין לו את הפריסה. זוכרת את הפריסה. בטח. הסיבה שאנחנו לומדים את החביתה הזאת היא שבאמת עכשיו הרבה יותר הגיוני להדליק את האינדוקציה. לא היה לנו אינדוקציה בכלא, זה מסוכן. וגם שהקליפה של הביצה בחוץ. אני רציתי. אבל הסומק עדיין הולך. נהדר. מדהים. וואו. אז הוא יבוא, אמרת שיש כל מיני דגשים מיוחדים שצריך לדעת לפני זה ממש פשוט. קודם כל, תראה. תראי. צריך לעשות dominance in the inside. מה אמרנו, אבל לא לפרוק את זה ככה. אני מצטער פשוט. שלב ראשון, עומדים בכניסה לכלא. שלב שני, בדרך כלל באיזשהו שלב הוא יוצא.
ואז מגיע הקטע שאנחנו עושים רקונסיליזציה, אנחנו כאילו באים ומדברים, הוא אומר לי וואו, איפה היית 4 שנים, לא ביקרת, איפה הכסף בקנטינה שהבטחת לי, ואז הוא יוצא, וקבעתי שהוא יהיה שותף שלנו לדירה, אז כאילו, בגדול, פשוט. ואתם תהיו בחומותיים, כמו שהייתם אז? אז היינו באותה, פשוט הכלא היה מיוחד, ואז אנחנו יותר היינו בימין ושמאל. אז מה הפעם? הוא בסלון. אני לא יודע, איך שיעבוד, אבל זה לא משנה כלום. לא, בטח, לא משנה. זה רק אני, את ורומן. הכל אני לומדת ממך. כיף. וואי, אני מחכה כבר לפגוש אותו, ואתה יודע, חשבתי, יוספה קצת מקנה בקשר בינינו. אני ראיתי במכתבים, זה היה באמת. גם אני לובשת, כאילו לא צריכה לתאר לי את החלוק הוורוד הצמררי באחד, זה לא... חשבתי לעשות שידוך. בינה לבין רומן? אני יכולה לעשות דאבל דייטים. שובבה, אני אביא את הבירות. מדהים. כן. אז יאללה, אז מחר בבוקר. 9:00. רומן מגיע. עומדים ככה. למה לא הבאת לי את הקנטינה? ובלגור איתי לנצח, ויוספה. שתעמוד שמה. תבוא גם. ואיך נעשה את השידוך הזה אם לא? משתחרר מכלא. אני כבר 4 שנים, מחר באים להוציא אותי מכאן כבר. על מה אני יושב פה, אתם יודעים? אומרים סחר וסמים. אני משפחה מרובת ילדים. הלכתי מכולת, גנבתי חלב, הייתי בית כנסת, גנבתי קופה, יש לי אחות מסוממת, גם אשתי פורצת רכבים, הכרתי אותה דרך הפריצה של בית. איי, איפה מנהל את הכלא, מנהל כלא שיבואו. שוב אתה מדבר לעצמך? אני מדבר לעצמי, מה, בלעד? מה אתה רוצה שאני לא אדבר לעצמי? אני מדבר, אסור לדבר. הבאתי לך פשוט מגע של אוכל. אז מה? פעם אותו דבר. וואי, זה חשוב. נסה עליך להביא את האור. תפתחו את האור באלף. מה את רוצה ממני? רומן. כן. אתה מחר משתחרר, ככה אתה מדבר לסוהרת? אני כבר 4 שנים מדבר ככה. זה פעם ראשונה? אבל כל הטיקטים שלך מצטברים. עוד אחד אתה כבר לא משוחרר, אתה יודע את זה. באיזה שעה אני הולך? קודם כל תדבר יפה. אני מדבר יפה, מה אני מדבר? לא יפה. תן לי לחשוב את זה. מה לחשוב? מנהל כלא אמר אני משתחרר מחר, מה? שב. תגש, שנייה רגע. תקשיבי חבוב. כן. אם אתה עכשיו לא מתנצל, אני שם לך טיקט אחרון, ואתה לא תשתחרר. סליחה, באמת. כל הכבוד. אל תכניסי אותי צינוק. בסדר גמור. לא רוצה. כל הכבוד לך. אני מבקש. מתי משתחרר? מחר ב-8:45. שלום. עוד אחד משתחרר? כן, והבישופית... מעולה. כמה שפחות בכלא יהיה יותר. מריה. תודה רבה שבאת. רומן בסוף הוא ענה על כל הדרישות, ומחר הוא יכול להשתחרר? מחר! אז מחר אתה משתחרר בטוח. הייתי צריך להשתחרר היום, אבל אני ניתן לכם עוד יום אחד, לא נורא, 4 שנים ככה. והוא ענה על כל הדרישות? ענה על כל הדרישות. עניתי על כל הדרישות, מה אתם רוצים? גם סגרנו לו את כל התלונות,
היום עכשיו הוא התנצל על האחרונה, ומחר... מה הוא עשה? מה זה את אומרת? התנצל לאחרונה? מאמה! הוא התנצל, הכל בסדר, רגע. מה קרה? תירגע, אתה רוצה להשתחרר מחר, לא? עוד תיק אחד זה לא טוב. הוא התנצל ואנחנו נשחרר אותו מחר. ב9, הפעמון צריך לצלצל. פעמון של הכלא, דינג דונג. בסדר. אז אתה לא עובר עוד עבירה אחת, בסדר? אני בכלל לא עובר עבירות בכלל. מה אתם בכלל מבלבלים את המוח שלי? אני רוצה להגיע בחוצה. הרי שאתה חוזר, אתה תהיה אדם מהשורה. אני אהיה בטח מהשורה, אני הולך תמיד בשורה. הנה שמאל ימין. קודם כל, משהו שאני צריך להגיד לך, זה שרמלה היא כנראה עיר יוונית אורתודוקסית, והם כולם פה מתנצלים ומתנצרים. אני לא בטוח איזה מהם, אבל כאילו אם הוא יוצא, אדם חדש, אז אנחנו גם נעשה לו כזה ככה, צפון, דרום, איילון, חרמון, אני אסתדר את זה ככה. ואני כל כך הרבה זמן לחכה לו. אבל הוא מאחר, ממי, מה קורה? לא יודע, אני אמרתי איך זה הולך. יש צלצול ראשון, כומר עובר, כמה מילים, ברכה, מנהלת בית הכלא באה, אומרת, לוחצת ידיים, מחלקת ספרי תנ"ך, ואז הוא יוצא, למה לא היה לי כסף בקנטינה, סליחה, בסדר, דיברנו על זה. ואז יוספה, מהמכונית מוציאים אותה מהסובארו, קרה, ואז, תראה, אחד מחדר ובמקרה מיטה אחת, ובוא תהיה ביחד כמו פעם, זה, והכל יהיה נהדר. מעולה. עכשיו, רק שזה יבוא, איפה הצלצול הזה? צלצול. עכשיו, הצלצול. הצלצול של הרינג. שומע. הנה הכמה. חומר עובר, ראשון, שלום, התנצלתי, לא למה, סבבה, ככה 99 חוצי פלסטינאים. ספר תנ"ך מהמנהל כל הזמן, לא צריך. רומן! ההורגת שלי! כמה זמן עבר? 4 שנים ארוכות! 4 שנים! רומן, אני התכוונתי לכסף בקנטינה, אבל אני ידעתי שאתה תהיה חזק גם לי וגם הכל בסדר. לי נגמר כל הכסף, מה שאתה רוצה, יש קנטינה, אני רושם שם. מה אתה רוצה? איזה יופי ששחררו אותך עם כיסא, הכי טוב בעולם, הכל טוב, אני אעמוד, בסדר, תשב, אתה ישבת הרבה, מה אתה ישבת שנים? את השרשראות, גם ברגליים. בוא נהיית... תגיד. סוף. תרים מאוד אחד. הצלחנו. נעשה לו את התפילה. מי נכנס במקומי פה? רוסי אחר, יאללה בוא. מי זה? מה הוא עשה? רומן, אני רוצה להכיר לך. אתה זוכר את המכתבים שהייתי מקבל? מכתבי הזימה האלה שהיינו מעבירים ביחד בינינו? כן. סליחה. אז לא תהיה מי מסתכל. כיף להוסיף פנים לדיו. רוצה בירה? בירה? בטח. הסוג אהוב עליך? בירה של 9 בבוקר? אפשר גם בפנים אלכוהול יותר חזק משהו? אפשר בפנים קצת וודקה? בטח. מה שאתה רוצה, הבאנו מיני פריג' נייד. הגעתי אליך. אני התגעגעתי אליך. גם אני חושב שאני לא הייתי עובר יום אחד בכלא בלעדיו. מי הגן עליי מכל הכנופיות והסקאביה? עד היום אתה מחבק אותי במיטה כמו שחיבקת. וצורח רומן, אתה? הכל אני יודעת עליך. הכל אתה איתו בשבילי. אתה קעקוע? נו בטח, אני סינגלתי עליך הכל.
גם אתה היית צריך לשבת איתי, אבל בסדר. אבל אני ישבתי. ישבתי יותר מדי זמן בגלל כולכם אתם. נכון, תשמע, אחד צווארון לבן, ואחד רצח 14 אנשים בחתול. מה לעשות? הוא עשה רק בשנה. נכון, והחתול זה בכלל משהו אחר. היה זל שהיה לי עורך דין מצוין. עורך דין, סבבה. אתה שמעת במקרה על אחותי? יוספה. כן, היא עזרה לי לכתוב את המכתבים? יוספה. היא הייתה פה יום אחד באה לכמה דקות לכלא. נכון, ביקורי נכון, באנו התאחדות. ביחד. ביקורי התאחדות. עכשיו אני נזכר. אתה זוכר איך זה היה? איזה מטומטם הייתי. למה מטומטם? שאני בכלל נמצא פה בכלל. בחוץ? לא בפנים זה נורא פה. בוא בחוץ. בטוח, אתה יכול. בוא. אדם חדש. אני אדם חדש. אני יוצא לשחרור. כן, את נראית פצצה. תודה, אני יוספה מלכה. איך יושב עליי? היא יושב עלייך. אריסטה? כן, כן, את תהיי מדהימה. באמת? תודה כן. רבה, תודה רבה. קצת סומק? כן, בבקשה. מירית הקטנות חברה טובה, תודה רבה שבאת כן. ללוות אותי. אבל את בטוחה עם אסיר משוחרר? את יודעת, אמא שלי אמרה לנו, שתי אחיות. מה שיוצא אני מרוצה. טוב ככה. תמיד להיות מרוצים ממה שיש. תמיד להיות מרוצים, הכי חשוב. עוד קצת חסר. יוספה, שמעונה, אתן מוכנות? כן, אנחנו מוכנות. השם שלך, מירית. ימית? וואו, אל תדאגי, שמעונה, אנחנו נמצא לך גם מישהו מהכלא, אנחנו שומעים על השותף של רומן. וואו, יש מישהו מלא מהכלא סיבות. זה הם יוצאים ממש אחד תורה. אחד. ברור. כמו סופגניות כמות. כולם שם ממש רוצים. אז תבואי איתי פעם הבאה. רגע, יוספה, את מוכנה? אני? תרגלת מוכן. תדגימי לי. משויף ומסודר. מעולה. את השפם הזה שלנו. בסדר גמור. אוקיי, את זוכרת שהוא בדרך כלל יושב. כן. יוצר. אני צריכה לעמוד. ואת צריכה לעמוד והוא יושב. אוקיי. אוקיי? ואת צריכה גם שיהיה לך מחזור. ברור. יופי, מצוין, ככה. בסדר. קצר. יש, יופי. את רוצה שאני אלווה אותך? בוודאי. כן, תלכו ביחד. אני צריכה להיות ליד יוסי שלי. אז אתם תהיו ביחד, ורומן יפגוש אותך. אני רק רוצה להזכיר שהוא ישב על רצח של 2, לכאורה, אני לא זוכרת בדיוק כמה הוא רשם, אז תשמעי על לא עצמך. על 12. 2? זה לכאורה. אני חושבת לכאורה. רק תשימי לב אם יש משהו חשוב. 2. רק 2. רק 2. זה לא נורא כל כך. לא, זה היה פסקה עשית. זה סתם. זה הריגה אפילו. אז רק תראי על עצמך. בטח. בוודאי. כי אצלי איפה צווארות. אני פוגשת אותו? הנה אני הגעתי! אני רומן! שלום לך יוספה שלי! תהיו ביחד, כן. הרבה שנים לא ראיתי אותך יוספה שלי. אני שכחתי איך רוקדים, אבל הייתי מוכן לרקוד איתך את הריקוד הראשון שלנו לאחר 4 שנים בתוך צינוק בכלא מסריח. רגע, אני מבינה שאתם פה עשיתם לי כזה מין קונדס. למה קונדס? אני השתחררתי היום מכלא. למה קונדס? אני רוצה ש... איפה אחותי? את רוצה שנבוא? כן. אנחנו באות.
איזה אחות יקרה, איזה יופי, והנה היא גם איתך, כל הכבוד. כן, אני איתה. אני רציתי ללכת היום קצת להסתובב לנו באיזשהו מסעדה, איזשהו דיסקוטקה, משהו כזה. אתה ויוספה, נכון? אני ויוספה הולכים לאן אנחנו הולכים? רומן, אתה רוצה בירה? אני רוצה בירה עם וודקה. שנייה. עם וודקה, יש לי אוהב. אני הולכת לעזור לך. רגע. מה קרה, יוספה? אני חושבת שאני קצת לא בטוחה שזה רעיון טוב. אוקיי, שמעון, את בעניין? את בעניין. התבלבלתי, יוספה ושמעונה הן מאוד דומות, אך תאומות. אני שמעונה. רומן. נעים מאוד. אני מאוד שמחה לראות אותך. גם אני מאוד שמח לראות אנשים עכשיו, במיוחד נשים שלא ראיתי כל כך הרבה זמן. במשך 4 שנים שאני נמצא בכלא. כן, אבל אני לא ראיתי אותך אף פעם. שמעונה אמרתי, כן. כן, לא ראית אותי, אבל אני הייתי בלתי נראה, ועכשיו אני נראה. אתה לא באמת... יוספה, ככה להפריד. יהיו בירה. תראי, יוספה, אל תדאגי. רומן לא לכל אחד, אבל יש לי עוד חבר שהייתי בתא. טכנית, נוח'בה, אבל משתחרר היום. יש צלצול ראשון, צלצול שני, עוד בדיקה של שב"כ, צלצול שלישי, והוא פנוי. לפחות עד המלחמה הבאה. עדיף לא לשאול את השאלה, אבל קוביות. קוביות בבטן, כמו בסרטים, הוא התאמן כזה בזמן שהוא... וקנטינה, חשבון בקנטינה מפה ועד מחר. מפנה. אבל זה לא מעניין, אני גם רואה איך שמעונה ורומן ככה נהיו צמודים, אז בטוחה שזה השילוב. תקשיבו, תעזיב. לא. מה? אני לא. את לא? פשוט לא. לא? לא. כן! כן. אז כן, אז תספוג איתך. כן. לא. כן. אני מבלבל. אפשר עוד בירה? כן. לא. לא. כן. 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 אני רוצה משהו אחר. מה את רוצה? יוספה. הייטקיסט. כן, לא קצת. איזה כלא את חושבת שהייתי? כלא רמלה. יש איזה... יש לי חבר כנסת.